טוב, אז בוקר טוב לכולם, אני רק התעוררתי, אני גמור ואני מת מרעב, ואם עדיין לא הבנתם מה אנחנו הולכים לעשות היום, היום אנחנו הולכים לאכול 24 שעות רק אוכל טרנדי. אבל רגע, אתם בטח שואלים מי זה אנחנו, נכון? אז אני רוצה שתקבלו את טל הרוש, בואי אלינו! השעה 8 בבוקר. טל, השעה 8 בבוקר, אבל יש לנו סרטון לצלם, ויש לנו ולוג חדש, ויש לנו סרטון ראשון לערוץ יוטיוב. חייב לקום, חייב להיות עם אנרגיות, כי את יודעת מה אנחנו הולכים לעשות היום? מה? אני אמרתי לך לא לאכול היום, נכון? נכון. לא לאכול כל אתמול. האמת, אני באמת חייבת. לבוא רעבה, את יודעת למה? למה? כי אנחנו הולכים לעשות 24 שעות לאכול רק אוכל טרנדי. זה נשמע טוב. זה נשמע טוב, למרות שאין לנו כל כך הרבה אופציות, אבל עכשיו אני אלך לסופר, כי אין לנו כלום בבית, טרנדי לצערי. אני עכשיו אלך לסופר, ואני אקנה לנו דברים, ואת בינתיים יכולה, לא יודע, לצלם טיקטוקים. אז רגע לפני שאני ממשיך בסרטון, אני מבקש מכולם לעזור לי וללחוץ על כפתור הלייק ועל כפתור יירשם כמנוי, כי זה ממש יכול לעזור לי. טוב חברים, אז עכשיו הגעתי לחנות ואני הולך לקנות את כל הדברים הכי טרנדים שאני אמצא פה. אל תשכחו שאנחנו צריכים לאכול גם ארוחת בוקר, גם ארוחת צהריים וגם ארוחת ערב עם הדברים הכי טרנדים שיש, אז יאללה, בואו איתנו. טוב, אז חזרתי הביתה ואלה כל הדברים שהצלחתי למצוא להביא, לא היה לי כל כך הרבה זמן. כמו שאת רואה, הבאתי לנו מלא דברים, יש לנו פיצה, יש לנו את הצ'יפס של מסי, יש לנו את הפסטה החריפה שמשגעת את כל העולם, יש לנו מוצ'י, יש לנו פנטה שאף אחד לא יודע מה הטעם שלה, רולאפס, סטאקיז, מונסטר, פריים. הולך להיות לך ממש ממש טעים. כל הדברים האלה צריכים להספיק לנו עד 12 בלילה, טל. אני חושב שבגלל ששמונה וחצי בבוקר נתחיל עם ארוחת בוקר, אז היום יש את הטרנד הכי גדול במדינה שזה הקראנץ' קורנפלקס, נכון? נכון. לצערי קראנץ' קורנפלקס לא הצלחתי למצוא, אבל הבאתי רק את הקורנפלקס. אז אנחנו נאכל עכשיו ארוחת בוקר, טעימה, מזינה. קורנפלקס עם חלב, כמו שכל ילד בישראל נראה לי פותח את הבוקר. אבל אני לא אוהבת חלב. לא אוהבת חלב? לא. שוקו? גם לא. עם פריים. קורנפלקס עם פריים? כן. אז את אוכלי קורנפלקס עם פריים, ואני אוכל קורנפלקס עם חלב. יאללה, מתאים לי. ארוחת בוקר, הארוחה הכי חשובה ביום. אני הבאתי לי שוקו, לא היה חלב, ולך הבאתי את הפריים כמובן. אני מבקש מכל מי שרואה את הסרטון הזה, שינסה את הטרנד הזה בבית, פריים וקורנפלקס. ותגידו לנו אם זה טעים גם לכם. כבר ריח בא לי לקיא. טוב, יאללה, בתיאבון לי. לא יודע מה איתך, אבל אימא זה טעים. אני לא מסוגלת. יו, אתם חייבים להגיד לי אם גם לכם זה טעים או לא טעים. אני לא יודע מה איתכם, אבל אני חושב שלי הולך להיות מה זה טעים ביום הזה, והיא רק תסבול היום. אני לא מסוגלת. יורד לי כבר מאוד מגעיל. את לא תאכלי ארוחת בוקר? אני אסתדר נראה לי, אני מעדיפה להיות רעבה. טוב, בתיאבון לי. תיאבון לך. אני חושבת לתת לו שיטה מזה. בוא, בוא, תהיה אמיץ. תהיה אמיץ, אמירון! אם אתה אומר שזה טעים, אז תדעי שלי, נו! למה? וואי, איזה ריח יש לזה! נראה לי ממש תענוג. זה רע, אני חושב שהפריים הזה מקולקל. אני יש לי את הארוחת בוקר שלי, אני יכול להמשיך. אנחנו בינתיים נעכל את הארוחות בוקר האלה ונחזור אליכם, נראה לי כשהיה לנו כבר ארוחת צהריים, לא? טוב, אנחנו הגענו לארוחת צהריים. אני מת מרעב כי לא באמת אכלנו את הקורנפלקס, וזה היה... במיוחד אני, במיוחד אני. אני עוד צבע בקטנה, אבל היא בכלל מסכנה, היא לא אכלה כלום. העיקר הוא יראה אותי בשמונה בבוקר. יפה, אז עכשיו הבאנו את זה, את הספגטי המטורף הזה, זה הספגטי הכי חריף בעולם. אבל בגלל שאנחנו לא יודעים להכין אותו ולא טעמנו, אנחנו מעדיפים שיבוא לפה מומחה שיעשה את זה. אז אני רוצה שתקבלו את המאסטר שף של הבית, קבלו את איתי! אז אתה עכשיו הולך להסביר לנו ולצופים בבית איך מכינים את הדבר הזה בהצלחה. אפשר ניגש לעבודה. היום אתם תראו איזה שף הוא. האמת שאני אוהב חריף, אז אין לי בעיה. נראה לי טל תסבול פה באתגר הזה. תתפלאו, אני אוהבת חריף. נראה לי הוא לא אוהב. יאללה, אם נתחיל להכין את הפסטה ואז... זהו, כן, זה נראה לי גם. בחיים שלי לא ראיתי מישהו שככה מתעלל באוכל. טוב, אנחנו ממשיכים, הכנו כבר את הפסטה, כמו שאתם יכולים לראות, הכנו את הפסטה. אנחנו מתחילים עכשיו לשפוך את כל הרוטב, וואו, זה נראה לא טוב, זה נראה חריף מדי. כמו שאתם יכולים לראות, אנחנו עכשיו מערבבים את הפסטה ואנחנו הולכים לטעום אותה, אני וטל. אני מקווה שנשרוד את זה. כולם אומרים שזה מאוד מאוד חריף, אנחנו עכשיו נבדוק באמת עד כמה זה חריף, ואני וטל מה זה אוהבים חריף. אנחנו עכשיו הולכים סוף סוף לאכול את הארוחת צהריים, לא אכלנו כלום כל היום. ובמקרה, אם יהיה לך חריף, הבאתי לך מונסטר, שזה גם משקה מאוד מאוד טרנדי, וגם לי הבאתי מונסטר, זה רק אם איננו חריף. אנחנו יכולים לשתות, אבל בואי נשתדל שלא. וואי, טעים. לא חריף? לא. נראה לי עוד כמה ביסים כאלה, נראה שזה באמת חריף. חריף לי. אני נראה לי התחרטתי על מה שאמרתי. תראו את זה בבית ותרשמו לנו בתגובות אם גם לכם זה חריף. וואו.
אתה יודע מה אני לא מבין? הבלוג הזה אמור להיות בלוג טעים. אני לא מבין איך מאתגר לאתגר אנחנו יותר ויותר סובלים. אני לא יכול לדבר מרוב שחיים. אני גם לא. וואי, אני מסוגר. וואו, אשכרה יורד לי דמעות מהטרנד הזה. תסתכלו, אני אדום. יורד לי אשכרה דמעות מהטרנד הזה. מה אכלתי? פסטה חריפה? אבל אני עדיין חושב שרק על זה שאכלתי את זה כולם חייבים לתת פה לייק ולהירשם כמנוי. טוב, אז השעה 5 בצהריים אנחנו סיימנו לאכול, אנחנו מחכים לארוחת ערב. אני עדיין לא מאמין איך אכלנו את כל הדברים האלה. בינתיים הכל היה ממש ממש מגעיל, היה על הפנים. אנחנו עכשיו הולכים להיכנס לבריכה, ואנחנו מקווים שבערב נאכל משהו טעים, כי אנחנו חייבים לפחות באתגר הזה משהו טעים אחד. ועכשיו איתי, יש לי אתגר בשבילך, אתה צריך לעשות סלטה לתוך הבריכה. אם אתה מצליח, כולם נותנים פה לייק ועוקב. תעלה ראש בוד! עצרנו להפסקה ואני פה עם הפנטה החדשה שאף אחד לא יודע את הטעם שלה, אף אחד לא הצליח לנחש מה הטעם של הפנטה הזאת. אני עכשיו הולך לטל ומציע לה לטעום. בוא נראה אם היא מנחשת מה הטעם. הבאתי לך את הפנטה החדשה שאף אחד לא יודע מה הטעם שלה, ואנחנו עכשיו הולכים לבדוק מה הטעם שלה בפעם הראשונה. הכל עם ריח. יואו! טוב חברים, אנחנו עכשיו מרימים לחיים. אני רוצה פה 3,000 לייקים לפחות בסרטון הזה. אמן! אבל למה? טעם של תרופה. כולי עכשיו פנטה, מה אני אמור לעשות? אני לא מבין. היום זה רק מדרדר, אני רעבה, אני צמאה, אני לא יכולה ככה. נשאר לנו רק את הארוחת ערב, בואו נקווה שהיא תהיה טובה. טוב, אז עכשיו כמו שאתם רואים, השעה 11 בלילה, אנחנו לא אכלנו כלום, ואנחנו ממש רעבים. בוא נלך לבדוק מה עם טל. יאללה טל, טל, הגיע הזמן לקום, בואי. בואי, בואי לסלון, זהו. נו, אני עייפה, אני רעבה, אין לי כוח היום הזה. זהו, נגמר היום הזה, אנחנו הולכים לאכול ארוחת ערב עכשיו, וזהו. ארוחת ערב באמת טעימה הפעם. והנה ארוחת ערב שלנו מוכנה. אבל טל לא יכולה לגעת עוד, כי אנחנו חייבים להפוך את זה לטרנדי. אז בשביל להפוך את הפיצה הזאת לטרנדי, אנחנו הולכים לשים עליה רולאפ. כמובן, איך שכחתי. אני מקווה שזה יהיה לך טעים. טוב, אז הנה, פתחתי את הרולאפ, אני עכשיו אשים אותו על הפיצה. אני לא חושב שמישהו המציא את ההמצאה הזאת של פיצה עם רולאפ. נראה לי אנחנו הראשונים בעולם. חברים, בתיאבון, אני מקווה שזה יהיה טעים, כי עד עכשיו כל מה שאכלנו על הפנים. איך? חכו, שמו, בוא נראה אם זה עושה עם הציפוניים. טעים, נכון? מה לא? אין מילים. אני חושב שבבלוג הזה מצאנו את כל השילובים הכי מגילים שיש לאוכל, ואנחנו בחיים לא נעשה יותר בלוגים של 24 שעות, ובטח שלא אוכל טרנדי. מה חשבנו לעצמי? באמת רגע. לעשות את הרעיון הזה, אוכל טרנדי. מה נוספתי לעצמי? עכשיו כל הפיצה הזאת הולכת לפח. למה? כי זה פיצה עם רולה. טוב, אז אנחנו הולכים לסיים את הסרטון הזה עכשיו. אנחנו סיימנו הכל, סיימנו את כל הארוחות, סיימנו את כל היום המטורף הזה. אשכרה החזקנו 24 שעות מלאכול רק אוכל טרנדי. אני בעלם מעצמי וממך. אני יכול לשרוד ככה חודשים. אני לא אכל כלום, מסכנאי בקושי אכלה. אני עוד איכשהו הצלחתי לסבול את זה. בדיוק אני ארד במשקל אחרי. בינתיים אני רוצה שתרשמו לי כאן בתגובות איזה מאכל אתם הייתם אוכלים מבין כל המאכלים שאכלנו ביום הזה, ותיתנו לייק לסרטון הזה ותירשמו כמנוי. אני רוצה שנגיע לפחות ל-3,000 לייקים בסרטון הזה, ואני סומך עליכם, זה אפשרי. זלטן, אתה תיקח אותי יותר, אני לא רוצה לאתגרים שלך אלה, לא מוכנה, אני לא אבוא יותר. אני לא אקח אותך לאתגרים, אלא אם כן יהיה פה 3,000 לייקים, ואז אנחנו עושים את האתגר שיש בתגובות. ואני הפעם האתגרת. אתם רושמים בתגובות אתגרים, ואנחנו עושים את האתגר עם הכי הרבה לייקים, ותתכוננו, כי הולך להיות אש. מטורף. עד כאן הסרטון שלנו להיום. אנחנו עייפים, אנחנו רעבים, אנחנו רוצים ללכת לישון. אנחנו אפילו לא נאכל כבר כלום, אנחנו רק מחר בבוקר נאכל. נורמלי. אין עליכם, תירשמו כמנוי. אוהבים אתכם. יאללה ביי. נשקול.